למה את שוקרת? לא משקרת, היא שאלה. לא ענית, אבל ביקשת ש... יאללה. יאללה, סלחי, בסדר, אוף. בוא. הלכנו לשבת פה, כן. להסתכל על המצלמה. אני אוסי. אני מולי, ואנחנו נשואים כבר 20 שנה. באושר גדול. כן. אז למה הגעתם לפה בעצם? באנו לרענן קצת הזוגיות. אז אל תגידי לי מה לעשות טוב. אני פה בשביל קמפיין. אין לו פרצוף של מרצדס. יותר חברת ביטוח. את יודעת איך נראה המטבח אחרי שהוא מבשל? עזבי, הוא לא יודע איפה נמצא הסל כביסה. הופה. בחיים לא היינו בטורקיה. אין לי בעיה לדבר על סקס, אני פתוחה, אני זורמת. דברי. דבר אתה. אני כבר לא זוכר מה זה. ספרי לה. איזה משימות יהיו בתוכנית? יהיו ריקודים? כי אני מה זה טוב בזה? אין, אתם חייבים לקחת אותנו, אנחנו זוג מנצח. אין, פצצת רייטינג, אנשים יתפגרו עלינו. בום! מתי זה עולה?